החיות שרצו מלך חדש, בואו לכתוב סיפור קסום. ילדים יקרים, דמיינו יער קסום בו החיות מתאספות ומחליטות שצריך לבחור מלך חדש. איזה דמויות מופיעות בעולם שלכם? בואו נתחיל במסע של יצירתיות, בו תמציאו סיפור מרגש עם טוויסטים מפתיעים ודמויות בלתי נשכחות. מה קורה ביער כשהחיות מחליטות לשנות סדרי עולם? האם האריה המלך הישן איבד את אמון החיות? אולי יש חיה קטנה אך חכמה עם רעיון מבריק. תחשבו על התחלה מסקרנת שתגרום לקוראים לרצות להמשיך לקרוא. מה קורה באמצע הסיפור? אילו קשיים עומדים בדרכן של החיות ומה הן לומדות בדרך? אולי מתעורר ריב גדול? או שאולי לפתע מופיעה חיה חדשה שמשנה את כל המצב? רגעי ההרפתקה הם הלב של הסיפור שלכם. חשבו על סוף מיוחד שהקוראים לא יוכלו לשכוח. האם החיות מוצאות מלך חדש? אולי הן מבינות שלא צריך מלך בכלל? חשבו איך הסיפור שלכם ישאיר רושם עמוק על הקוראים ויגרום להם לחייך, להתפעל או להתעורר למחשבה. עכשיו תנו לדמיונכם להפליג רחוק. זכרו להכניס דמויות, רגשות ומחשבות. אל תשכחו ליצור מתח באמצעות בעיה שמתעוררת בסיפור. אנו מחכים בקוצר רוח לקרוא את סיפוריכם המדהימים.